סטודנטיות שלא יכולו להגיע, ביקשו ממישהו להקליט. אני מקליטה. ואני אעלה בפייסבוק, יש לנו קבוצה בפייסבוק, אני אעלה. פילי הטכנולוגיה. טוב, התכנסנו כאן היום לדבר על הפרקטיקום לשנה הבאה. אני כן רוצה להקדים בחצי משפט על הסיור. שמעתי בבוקר משנה, לא יודעת מי לומד אצל שושנה, תגובות שהיו נסערות שראיתם שהיו אי אלו בעיות בסיור, מבחינת פחות התחשבו בכם, זה המסר שהוא עבר לי על ידי שושנה, לא יודעת אם זה מה שהתכוונתם או לא, אבל בכיוון או לא בכיוון בכלל? מה שפספסתי את החלק הזה. אם אני סתם מתפרצת לדלת פתוחה, אז אני לא... יש בעיות, אני חושב שאני יותר... ממה שאני חוויתי. לדעתי, גם ההצטרפות לקבוצה השנייה, שקצת פגעה בכל ההתארגנות לטעמי. הנסיעה... אני מבין שזה היה הצטרפות בתוך איזשהו משהו גדול יותר, ולכן נסענו עד נצרת רק כדי להשתתף באיזשהו פאנל שהיה קצר, ולדעתי יכלנו להביא את הפאנל הזה לכאן. אני חושב שנראה לי היה יותר הגיוני ממקום לנסוע עד נצרת. אני הייתי צריך להיות בתל אביב, והייתי צריך לעצור בכביש 6 באמצע הדרך. זה שוב המקרה האישי שלי, ככה שזה לא מעניינם של כולם. וזהו, אבל סך הכל אותי מאוד עניין הסיור על הגדר, הוא היה מאוד מעניין. חוץ מזה רק הארגון. טוב, אז אני ככה, באמת היה לי פשוט כן חשוב ככה להגיד ממש בכמה מילים על העניין הזה. זה לא שהצטרפנו, זאת אומרת, למשהו יותר גדול, אלא אנחנו חלק ממשהו יותר גדול שהתוכנית הזאת כוללת גם סטודנטיות במכללה החרדית וגם את קמפוס אילת. אז כשאנחנו עושים טיול, כשעשינו את הסיור השנה, חשבנו, רצינו, ראינו לנכון לקבץ את הסטודנטים שלנו מכל הקמפוסים ביחד. בפועל אף סטודנט מקמפוס אילת לא הצטרף, בגלל, לא משנה למה, בגלל עניינים של להגיע לפה ומימון של להגיע עד כאן, שזה אנחנו לא יכולים לעזור בזה. ובאמת, קצת, כתוצאה מזה, קצת איבדנו שליטה לארגון. אני מודה ומתוודה, אני מסכימה גם על נצרת, אני גם חושבת בדיוק כמוך, שהיה אפשר להביא את הפאנל הזה גם למרכז. וכל העניינים הבירוקרטיים נבעו באמת, שאתה מתחבר עם כמה, למדנו את הלקח, הפקנו לקח. שאלה שוב ברמה האישית, נורא הפריע לי ההצטרפות לבנות. למה? יותר ברמה האידיאולוגית, מנעו ממני לשבת קדימה, זה קצת הפריע לי. ושוב, כאילו, זה קצת הציק לי באיזשהו מקום, וגם הבנתי, ואני שואל, אני לא יודע, זה משהו שעבר לי ליד האוזן, שהם התנגדו ללינה המשותפת. עוד פעם, אני באמת חושבת שזה צריך יותר מכמה דקות. באמת, אני פשוט חושבת שזה יגרור אותנו לדברים, כל התהליכים שהם מתקיימים היום בהשכלה בחברה החרדית, והם סטודנטיות של בן גוריון, אני חייבת להדגיש את זה, זה לא שאנחנו נוסעים ללמד אותם שם כאיזושהי תוכנית ייחודית של המכללה החרדית, לא. הן מקבלות תואר בדיוק כמוך וכמוך וכמו כל אחד שיושב פה. זאת אומרת, האחריות שלנו האקדמית כלפיהם היא כמו כל סטודנט שלומד בבאר שבע. עכשיו זה נכון שאם רוצים לעשות כאלה דברים משותפים, כמו שאני נוסעת לשם, אני מתלבשת כמו חרדית, ובאה ללמד אותם כמו חרדית, אז אנחנו מכבדים צרכים שלהם. מסכימים איתם או לא מסכימים איתם, אנחנו משאירים את הוויכוחים האידיאולוגיים האלה לצד. אבל מכיוון שכן חשובים לנו המפגשים, ואני חושבת שהיו כמה מפגשים מאוד מאוד מרגשים, אינס ונופר וציפורה מהמכללה החרדית, אני חושבת
נוצר מפגש שבסוף הם ניגשו אליי הבנות ואמרו לי, אנחנו חייבות להמשיך לדבר איתה, לא יכול להיות שזה ככה נקטע לנו. זאת אומרת, ובשביל דברים מהסוג הזה, אנחנו עושים את החיבורים. אני חושב שהחיבורים האלה מאוד מאוד חשובים. בגלל זה חשוב לנו ששלושת הקמפוסים יהיו ביחד, זאת אומרת שייווצר איזשהו דיאלוג, גם אם זה אומר שאנחנו על חלק מהאידיאולוגית שלנו. בעניין הלינה, אני הייתי רחוק? לא היית רחוק. לא היית רחוק. אבל אפשר גם את זה היה לפתור. באמת אני אומרת, אפשר היה לפתור כי אמרנו שאנחנו נשען בנצרת, והם ישנו בקיבוץ דתי עם גלת כושר וכל מה שהן צריכות. זאת אומרת, כן, הן לא יכולות להיראות. יש שם תהליכים מאוד בעייתיים בחברה החרדית. אני לא... פשוט אין לי ביקורת על זה. אני חושב שגם את הצרכים שלהם צריך לקחת בחשבון, ואנחנו צריכים לקחת חלק מהפתרון ולא מהבעיה. רק אני הייתי רואה את זה בייחוד במחלקה שלנו. אם זה היה עולה לאיזשהו דיון קצת יותר רחב בינינו, אני חושב שזה היה... זה לא נאמר, אני אומרת לך את זה, זה לא נאמר לנו בשום שלב על ידי שום גורם הנהלתי במכללה. יומיים לפני הסיור, בדיון אחר לגמרי שהיה לנו, זה נאמר לנו על ידי מזכירות שם. נאמר שהם לא שוב, עכשיו זה באמת לא שוב, אם תדבר עם עדינה בר שלום, שהיא אחראית על כל מה שזה, מעולם נהפוך הוא, היא מאוד מאוד רצתה את החיבור. מאוד מאוד רצתה. המזכירות שם בדיון אחר לגמרי, ולא פתחנו את זה לדיון, כי זה גם לא היה דיון מבחינתנו. זאת אומרת, באמת, זה לא האישו, זה בכלל לא היה האישו. מדובר על ההצטרפות של הגברים ללינה? לא, זאת אומרת, זה ברור שאנחנו לא נעשה הפרדה בין הסטודנטים לסטודנטיות שלנו. לא, אז מה זאת אומרת? כי זאת הסיבה שביטלו לנו את היום השני? לא, זה לא הסיבה שביטלו את היום השני. זה הרבה יותר מורכב. היו שם תהליכים, באמת, בגלל זה לא אמרתי, לא ככה רוצה להיכנס לזה, כי זה לא עניין של דקה. היו שם תהליכים מאוד מאוד מורכבים, ששמתי את חלקם על השולחן. אני לא רוצה, כי אני לא רוצה לגזול מהזמן שלנו שהוא מאוד מאוד... באמת, אני באתי לדבר על הפרקטיקום, כן היה חשוב לי להגיד את הדברים, כן היה חשוב לי שתדעו שגם אנחנו לא מסכימים עם כל הדברים, חלק מהדברים די נכפו עלינו ברגע האחרון, ואנחנו מפיקות את הלקחים, כך שאנחנו רק נשים, אנחנו מפיקות את הלקחים. אני חייבת משהו קטן להגיד, כי באמת ראיתי בסיור שהיה רצון, לי גם יצא לדבר עם אחת, שתיים מהן, והיה רצון להיפגש ולהכיר. אני בקטן אני רק אגיד שלגבי התכנון של הסיור, שוב אני כרגע לא באה להאשים אף אחד, לעשות גם את הגדר וגם לנסות להפגיש בינינו לבינם, זה נראה לי יותר מדי גדול לאותו היום, בטח שזה לא כולל שינה. נכון, אבל זה כן היה אמור לכלול לילה, גם אם לא נשאר באותו מקום, זה כן היה אמור לכלול לילה כדי שיהיה זמן בדיוק למפגשים הבלתי פורמליים האלה, כי אני חושבת ששום מפגש פורמלי לא יחליף את המפגשים הבלתי פורמליים. כן, ורק עוד דבר קטן, שאת אומרת שדברים שנכפים עליכם, לי נראה, וכרגע מה שאני שומעת, ונגיד מה שאביתר אמר אותי באופן אישי, קרובים ברמות שלא משנה, ראיתי שהגיע מייל מיפעת לגבי מפגש, והיה כתוב שם שהבנות החרדיות יכולות ביום שלישי, כי אני יודעת שהן לומדות ביום שלישי, חלק מזה אני חושבת בגלל זה גם מזיז את הימים של הסיור. נראה לי מאוד הוגן שאם רוצים לעשות משהו במשותף, שהצד השני גם יתחשב בצרכים של הצד הזה. ומה שהרבה פעמים גם לא קורה במדינה הזאת, ברמה המדינתית, ואני עבדתי עם חברה חרדית, אני יודעת מה זה תמיד להתאים את עצמך אליהם. אז בגלל זה וואי, עכשיו אני... טוב, אתם כולכם מאוד מאוד מוזמנים לשיעור של דוקטור תהילה קלאג'י, שמדברת על תמורות בחברה החרדית. יש לה שיעור מרתק, אני עצמי יושבת שם כסטודנטית מן המניין, או לא מן המניין. ואני חושבת, באמת, אני לא מצדדת בצד כזה או אחר, ואני גם בסך הכל אמרתי את הדברים שאת אמרת, שעלה הרעיון. אני לא מבינה, לא מסכימה, שום דבר מהדברים האלה. אני חושבת שזה פשוט נותן הבנה יותר גדולה. ואם אנחנו מדברים על קבוצות מיעוט וקבוצות רוב, ואתם לומדים פה על כל מיני קבוצות מיעוט וקבוצות רוב,
כן, יש דברים שאנחנו לא מדברים על שווים בין שווים, בגלל הפערים האלה. אבל זה באמת, זה לקורס, זה אפילו לא לשיעור אחד. זה נופל לדעתי על אחד השיעורים שלנו. נכון, זה נופל, אבל שנה הבאה זה יינתן עוד פעם, ואני באמת ממש ממליצה לכם. זאת אומרת, אני לא חושבת שיפתרו כל השאלות שלכם, אני חושבת שתמשיכו לשאול שאלות יותר קשות. טוב, אז עכשיו לעניין הפרקטיקום שלשמו התכנסנו כאן היום, וברור לי שלא נתתי יותר מדי תשובות, רק פתחתי יותר שאלות, אבל גם זה משהו. אני כן רוצה לדבר על הפרקטיקום. הפרקטיקום בתוכנית באופן עקרוני מכיל 3 מרכיבים עיקריים. מכיל מרכיב שהוא מרכיב מעשי, מרכיב התנסותי, שזה העשייה שלכם בשדה. אנחנו עוד מעט נדבר על איזה שדות, וגם תקבלו בצורה כתובה, ועל איזה שדות אנחנו מדברים. מכיל מרכיב אקדמי, שזה שיעור שנתי, שיעור חובת השתתפות כמובן, קבוצות יחסית קטנות, שבשיעור הזה דנים תוך כדי השיעור גם בעבודה המעשית וגם מחברים את זה עם תיאוריות שלמדתם במהלך השנה הראשונה ובמהלך השנה השנייה, ומרכיב של מחקר מלווה לפרקטיקום, שעליו עוד מעט תיכנס לפה טלי טבקירש והיא תדבר עליו כי היא מלווה את המחקרים האלה. והמחקר הזה, המחקר המלווה לפרקטיקום, הוא בעצם בחינת הגמר שלכם בתואר. זאת אומרת שהמחקר המלווה הזה הוא 15%, ציון שאתם מקבלים עליו בסוף השנה, הוא 15%. מאסטר בעצם? זה לא עבודת מאסטר. עבודת תזה זה עבודת תזה, מי שבוחר בנתיב מחקרי לא צריך לעשות את המחקר המלווה. הבחינת גמר היא מחליפת התזה. בסדר? עכשיו, הבחינת גמר שלכם, הבחינת גמר שלכם היא עבודת מחקר מלווה לפרקטיקום. זה ההגדרה שלנו כבחינת גמר. בחינת גמר היא חובה מבחינת המל"ג, זה לא קשור בנו. מי שלא, בכל הפקולטה למדעי הרוח והחברה, מי שלא כותב תזה חייב בבחינת גמר שהיא 15% מינימום, אפשר יותר. אנחנו בחרנו ללכת על המינימום שזה 15% מהציון הסופי. ואנחנו בחרנו את בחינת הגמר שתהיה בעצם מחקר מלווה לפרקטיקה. עכשיו, אני ככה אתחיל לפרט על המרכיב המעשי. מה כולל בתוכו המרכיב המעשי? המרכיב המעשי כולל השתבצות באחד מהארגונים שאני אציג בפניכם היום, ואז במהלך כל שנת הלימודים אתם צריכים לבלות בארגון הזה בין 4 ל-6 שעות שבועיות, כולל בחופשת הסמסטר. בתוך העשייה הזאת של בין 4 ל-6 שעות שבועיות צריך להיכלל מרכיב של פגישה עם איש הקשר, לפחות 1 לשבוע או 1 לשבועיים. לכל הפחות זה 1 לשבועיים. מי שמתמזל מזלו וזה גם 1 לשבוע, זה כמובן הרבה יותר טוב. בעצם מה שעושים, אני אציג בפניכם את הפרויקטים שבגדול אפשר להשתבץ בהם בארגונים השונים, אבל בתחילת שנת הלימודים אתם בונים איזושהי תוכנית עבודה, זאת אומרת זה הכל באיזשהו תהליך שהשיעור האקדמי מלווה אתכם ונותן לכם בדיוק את הפרמטרים, על פי איך ומה צריך לעשות. עושים היכרות יותר מעמיקה מרק להכיר את איש הקשר, במקביל או לאחר מכן בונים את תוכנית העבודה, כשבמהלך השנה מוציאים את תוכנית העבודה לפועל. עכשיו אני כן אגיד, מה זה? זה מתחיל רק עם השנה האקדמית. לפעמים יש ארגונים, הם לא רבים מדי, אבל זה קורה, שיש תקופות מאוד מאוד עמוסות, ואז צריך לעבוד יותר בארגון, ועל חשבון זה אתם מקבלים אחר כך כמה שבועות חופש או שבוע חופש. זאת אומרת, העניין של שעות העבודה בגדול זה צריך להיות בין 4 ל-6, אבל זה גמיש שאתם בונים את זה מול הארגון.
אבל צריך לקחת בחשבון, ובגלל זה יש לנו גם איזושהי פגישה, אני אדבר עליה, פגישה מקדימה עם אנשי הקשר בארגונים במהלך הקיץ, שנייה עוד רגע, שהשעות נקבעות בהסכמה ביניכם לבין הארגון. עכשיו, אתם לא יכולים לבוא לארגון ולהגיד להם, אני יכול רק ביום שני בין 6 ל-10 בלילה. זה הזמן היחיד, ואני רוצה שאתם תענו לדרישות שלי. יהיו ארגונים שיגידו, בסדר, העבודה היא יותר עצמאית, גם אם את עושה את זה בין 6 ל-10 בלילה ביום שני, רק ביום שני זה בסדר. רוב הארגונים הם לא כאלה. וכן הציפייה שלכם כסטודנטים להתגמש. הארגון הרבה פחות יכול להתגמש מאשר אתם כסטודנטים. שוב, מהניסיון שלי בסך הכל, כן, מי שאנחנו עובדים איתו יש לו רצון, יש להם, כאילו, הם רוצים לקלוט אתכם כסטודנטים, הם מבינים גם את הבונוס שלהם, שהם מקבלים סטודנטים. זאת אומרת, יש הפריה הדדית, מאוד מאוד מעריכים את העבודה של הסטודנטים. יחד עם זאת, אתם לא יכולים באמת, אני אומרת את זה כי השנה היו לי 2 סטודנטיות, שהם גם עזבו את התוכנית בסוף, שהגיעו למרכז הגישור בתחילת השנה ואמרו, אלה השעות היחידות שאנחנו יכולות. אם אתם לא יכולים, אנחנו לא יכולות לעבוד. זה מאוד בעייתי לבוא בגישה כזו. מאוד מאוד בעייתי. ולכן אני מדגישה את הנקודה הזאת. המרכיב הזה, המרכיב המעשי. רצית לשאול משהו? כן, אני מבין שבטח יש איזושהי רשימה של ארגונים. תכף אני אמרתי, אני אעבור ואז אני אחלק לכם את הדף ונדבר עליהם. השאלה שלי אם אני מוצא ארגון לא. זה כאילו, מי ש... לא, כי נעשה עד היום תהליך מאוד מאוד ארוך, וזה לא שלמשל אליה פנתה אליי כבר לפני כמה חודשים, ושאלה את השאלה הזאת, ובתוך הדיאלוג בינינו קרה משהו, ואם יש ארגונים, זה לא שהתשובה היא לא. בשלב הזה של השנה זה כבר לא. המרכיב האקדמי, כמו שאמרתי, הוא שיעור שנתי, שהוא לצידו יש ציון, ששוב, המרכיבים של הציון אתם תקבלו בסילבוס בשנה הבאה, אבל חלק ממרכיבי הציון זה גם הדוחות שאתם מגישים על מה שאתם עושים בפרקטיקום כל שבוע. מגישים דוחות התקדמות, דוחות דיווח על הפעילות שלכם בפרקטיקום, זה חלק מהציון. והמרכיב המחקרי, שכמו שאמרתי, טל תדבר עליו כשהיא תגיע. מה התהליך? התהליך שאתם עוברים היום. אז הדבר הראשון זה שאנחנו מציגים היום את הפרקטיקום ואת הפרויקטים בפרקטיקום, שתכף אני אדבר עליהם יותר בהרחבה. יש לנו 4 פרויקטים חדשים השנה, שאנחנו מאוד מעודדים אתכם להשתבץ גם אליהם. זה מעבר לארגונים שאנחנו עובדים איתם כבר אי אלו שנים. אחרי היום אתם תתבקשו להגיש לי רשימה של 3 עדיפויות, לאן אתם רוצים להשתבץ מתוך הארגונים הללו. מתוך 3 עדיפויות, כמובן אנחנו מתחייבים לעדיפות אחת, נעשה את המאמץ שכל אחד יקבל את מה שהוא רוצה, אבל אם כולם למשל יבחרו באותו ארגון, סביר להניח שנצטרך לעשות איזושהי חלוקה שונה ואחרת. שמי שעושה את החלוקה זה הצוות של הפרקטיקום, שזו טל, יעל שלא הגיעה היום כי היא נהדרה בשבוע שעבר, אז כבר לא רוצים שתפספס שיעור נוסף. שלושתנו יחד בצוות של הפרקטיקום, אנחנו מחליטות על השיבוצים האלה. את העדיפויות האלה אתם צריכים להגיש אליי במייל עד 17/6, שזה שבועיים מהיום. ולרשום 3 עדיפויות. אל תרשמו לי עדיפות אחת. כאילו, אנחנו לא מקבלים. גם אם זה הדבר היחיד שאתם רוצים לעשות, אז תכתבו, זה הדבר היחיד, עדיין תכתבו עוד 2 עדיפויות. שוב, אנחנו לא יכולים להתחייב, כי באמת אני אומרת, אם כולם יבחרו את מרכז גישור באר שבע, והם יכולים בשנה הבאה לקלוט רק סטודנט אחד, אז זה לא יעזור. מישהו, זאת אומרת, חלק ילכו לשם וחלק לא ילכו לשם. אז בגלל זה אני עומדת על זה שיהיו 3 ארגונים רשומים ברשימה שלכם לפי הסדר שאתם מעדיפים אותו. ברור לי שאתם הכי רוצים את הראשון, ברור. אלא אם כן מישהו כותב לי שזה לא אכפת. אחרי החלוקה לארגונים, אתם תקבלו ממני מייל עם דף הנחיות לפגישת ההיכרות עם איש הקשר בפרקטיקום. את אותו דף הנחיות מקבל גם איש הקשר בפרקטיקום. זה איזשהו דף של גם היכרות וגם תיאום ציפיות.
פשוט אנחנו מחדדים שם נקודות שכבר עלינו עליהן שיכולות להיות בעייתיות במהלך השנה, ואנחנו מעדיפים שבקיץ נעלה עליהן. זאת אומרת שאחרי הפגישה הזאת, סתם, עוד פעם, אני חוזרת, כי קל להתאפס לעניין הזה של היום והשעה. שאתם מגיעים לארגון שנורא רציתם, אבל הם רוצים אתכם בדיוק ביום ושעה שאתם יודעים שאין מצב שאתם תוכלו להגיע. אז אתם יודעים שאתם, אין מה לעשות, אתם לא מתאימים אחד לשני, ואז נחפש לכם ארגון אחר ושוב תעברו את התהליך עם האיש קשר בארגון החדש. אני כן חייבת להגיד שהפגישה הזאת זה גם מין רעיון, כי גם לאנשי הקשר בארגונים יש את אותה זכות להגיד, הבן אדם הזה לא עשתה עליי רושם מספיק טוב או מספיק מתאים, או עם כישורים שאני חושב שהם נדרשים. וגם להם יש זכות להגיד, זה לא מתאים להם. האם יש אפשרות שבסוף זה התהליך, נראה שיש איזה קושי לוגיסטי ואני החליט לדחות את זה בשנה? גם זאת אפשרות, כן. או אני אתן לכם דווקא עוד דוגמה לקושי שעלה פעם אצל סטודנטית שרצתה את המקלט לנערות במצוקה בבאר שבע, הלכה למפגש עם האשת קשר, זה מקום מדהים המקלט הזה, וכל שנה כמעט יש לנו שם סטודנטיות שעושות עבודה מקסימה, אבל כשהיא יצאה מהמפגש, כשהיא יצאה מהמפגש, היא הרגישה שהיא לא תהיה מסוגלת, פשוט לא תהיה מסוגלת. וגם אותה העברנו למקום חלופי ואחר. זאת אומרת, אז כמו שאמרתי, הדינמיקה הזאת היא בכוונה נעשית במהלך החופשה הארוכה שלנו, כדי שאנחנו נגיע לאוקטובר, לתחילת שנת הלימודים הבאה, ואנחנו יודעים שכולם מתחילים ומסיימים את הפרקטיקום שלהם באותו ארגון. שאין לנו בעיות, לא של מעברים, לא שכן מוצא חן, לא מוצא חן. עכשיו, כן הערה על זה, יש ארגונים שהם מאוד נזקקים לכוח עבודה. וברגע שאתם עושים את השיחה הזאת, אז הם אומרים, עכשיו תתחילו. עכשיו, הם יודעים, אנחנו דיברנו איתם, אין להתחיל לפני אוקטובר. זה חלק מהדיל, ולמרות זאת הם מאוד שמחים שבא סטודנט, והם רוצים עכשיו. אין, זאת אומרת, אין להתחיל, כי חלק מהפרקטיקום זה הלמידה שלכם, והליווי האקדמי שלנו. לכן אין דבר כזה להתחיל בקיץ, במקרים מאוד מאוד נדירים, שבדרך כלל אנחנו עומדים אותם מראש, ורק באמת באישור מיוחד ממני. זאת אומרת, אם הלכתם ולחצו עליכם וזה, אתם אומרים, אנחנו לא רשאים להחליט בעצמנו, אתם יכולים לפנות אליי, אני אבדוק את הדברים. לרוב אנחנו לא מסכימים. באמת אני אומרת, הרעיון, זה מפספס את הרעיון. מי שמתחיל את הפרקטיקום לפני, פשוט מפספס את כל החלק של ההדרכה הראשוני, שהוא מאוד מאוד משמעותי. אני חושבת שזהו לגבי התהליך. טל בא בדיוק בזמן, אז ניתן לדבר על המחקר, ואז נדבר על הארגונים הספציפיים. סליחה, זה 4, כל זה, כמה נקודות זה? 4 נקודות. אתם מקבלות נקודות, לא, אז אני רוצה להדגיש. על התנסות מעשית באוניברסיטה לא מקבלים נקודות זכות, רק על שיעור אקדמי. השיעור האקדמי, שהוא שיעור שנתי, מזכה אתכם ב4 נקודות זכות. אז קודם כל צהריים טובים, למי שאני מכירה וגם למי שאני לא מכירה, אני טל. אורנה ביקשה ממני לבוא ולהציג את המחקר המלווה לפרקטיקום. בשנתיים האחרונות בעצם אנחנו החלטנו לשלב בפרקטיקום גם מחקר, מתוך החשיבה שהמחקר מוסיף מאוד על הפרקטיקום. זאת אומרת שיש את החלק שבו אתם עושים את העבודה עצמה בשדה ובשטח, ויש את החלק שבו אתם בעצם חוקרים את העבודה שלכם. או, אני אומרת, או את העבודה שלכם, או דברים נלווים לעבודה שלכם. ולמה כוונתי? חלק מהסטודנטים עושים מה שנקרא מחקר פעולה. מחקר פעולה הוא בעצם מחקר שמלווה את תהליך העבודה שלכם בתוך פרקטיקום, ועושה מתוך איזשהו רצון לעשות הערכה או משוב על התהליך שאתם עוברים ומעבירים. Okay? זה סוג אחד של מחקר. חלק מהסטודנטים עושים מחקר פעולה. אני כמובן אלמד אתכם איך עושים מחקר פעולה. אני אסביר איך זה הולך מבחינה טכנית, אבל רק לגבי הקונספציה.
החלק השני של הסטודנטים בעצם בוחרים לעשות מחקר, או מחקר איכותני, או מחקר משולב, כמותי ואיכותני, על נושא שקשור לפרקטיקום. זאת אומרת, זה לא חייב להיות בול הפרקטיקום שלהם, אלא משהו שבסביבת הפרקטיקום. שהוא מעניין אותם, שהם נוגעים בו בתוך הפרקטיקום ומעניין אותם לחקור. עכשיו, הרעיון הוא שבעצם כל השנה, לאורך כל השנה אתם עורכים את המחקר, ואני מלווה אתכם במחקר הזה. אז זה מתחיל בקצת למידה על איך עושים מחקר בכלל, ומחקר פעולה בפרט. חלקכם הייתם בקורס של מחקר איכותני, רוב הסטודנטים היו. מי שלא היה, יהיה בשנה הבאה בסמסטר א', כך שבעצם הרבה מאוד מעקרונות המחקר האיכותני שנלמדו בקורס מחקר איכותני מיושמים בצורה קצת יותר רחבה במחקר המלווה לפרקטיקום. פורמלית, בכל סמסטר יש 3 מפגשים קבוצתיים. בעצם בסמסטר הראשון יש 4 מפגשים קבוצתיים, ובסמסטר השני יש 3 מפגשים קבוצתיים, שבהם אנחנו עובדים באופן קבוצתי על השלבים השונים של המחקר, אבל רוב העבודה נעשית ברמה אישית, ואני נפגשת עם כל סטודנט בין 2 ל-3 במהלך הסמסטר, עם כל סטודנט ועם כל זוג, ואנחנו פשוט רואים איך אתם מתקדמים ומקדמים אתכם הלאה. שכל שלב אתם צריכים להגיש לי כמו דוח התקדמות, נגיד שאלת המחקר, צריך להגיש שאלת מחקר, אחר כך צריך להגיש את המתודולוגיה. בקיצור, אני פשוט עובדת איתכם שלב לעריכת המחקר, עד שבסופו של דבר, הנה אנחנו עוד שבועיים, יש כנס פרקטיקום, ובו אתם מציגים את המחקרים שלכם. ובסוף השנה אתם כותבים, מגישים עבודה מסכמת, שבעצם מסכמת את כל תהליך העבודה שלכם לאורך השנה. עכשיו, עבודת המחקר הזאת היא כ-15% מהציון של התואר שלכם. אוקיי? שאם תעשו ככה חישוב זריז, תראו שזה יש לזה משקל די גדול בתוך התואר שלכם. לכן גם מוחלט שתהיה מרצה שתלווה אתכם לאורך המחקר. זה לא משהו שככה, טוב, נעשה איזה מחקרון ככה על הדרך. זה תהליך מאוד מובנה, מאוד רציני, עם התחלה, עם אמצע, עם שלבים, עם מפגשים, עד סוף. אני חייבת להגיד אבל שזה גם תהליך מאוד מעניין. כי הרבה פעמים אנחנו נמצאים בתוך איזושהי מערכת, אבל כשאנחנו מסתכלים על מערכת דרך עיניים מחקריות, ומחקר זה אומר לעשות רעיונות, לעשות תצפיות, לעשות שאלונים, כל אחד לפי מה שהוא בוחר. אני לא, זאת אומרת, אין לי בעיה מי שרוצה יותר ללכת לכיוון של שאלונים, הולך לכיוון של שאלונים. אני חייבת להגיד שהשנה, אולי לא במקרה, בגלל שזאת אני שמלווה את המחקר המלווה, רוב הסטודנטים עשו מחקרים או איכותניים או משולבים. ויוצאים דברים מדהימים. עכשיו הם הגישו בשבוע שעבר את הממצאים, את פרק הממצאים שלהם. באמת, פשוט מעניין. גם בשבילי, כקוראת, וגם בשביל הסטודנטים כמי שעושה. יש לכם הזדמנות בעצם בשנה הזאת להתנסות בחוויה משולבת של הפרקטיקום בשדה ושל המחקר המלווה. אני חושבת שזה ככה בגדול. אם יש שאלות עכשיו, אתם בהחלט מוזמנים לשאול. אם לא, אז בשנה הבאה אנחנו נעשה דרך ארוכה. אני בטוחה שעוד יהיו הרבה שאלות והרבה תמיהות וסוגיות כאלה ואחרות. אבל מי שיש לו שאלה או מי שחושב שלא הבהרתי את עצמי עד הסוף, בהחלט מוזמן לשאול. כמה שעות יהיה השיעור? 4 שעות? השיעור הוא בין 4 ל-6. זאת אומרת, אתם מבחינת המערכת שלכם, נכון? כן, זה כאילו מבחינה פרוצדורלית, אנחנו עושים את השיעור של המחקר פעולה בזמן של הפורום, ביום שני בין 4 ל-6, ואז כשאין פורום, אז 2 או 3 פעמים בסמסטר, כמה פעמים, אתם מקבלים את זה בתחילת השנת התאריכים.
קחו בחשבון שמבחינתכם השעות של אחרי הפרקטיקום, נגיד אם הפרקטיקום יהיה בין 2 ל-4, אז בין 4 ל-6 זה קורס של מחקר פעולה. את השיעור העיוני נגיד הוא בין 2 ל-4, שיעור קבוצתי. שיעור קבוצתי שהם מחלקים, כמו שאמרתי, זה 2 קבוצות, קבוצה אחת איתי, קבוצה אחת עם יעל. ואז מיד אחרי זה יש מחקר פעולה, כש3 או 4 מפגשים הם קבוצתיים חובה לכולם, ואז את שאר המפגשים אני מחלקת בין הסטודנטים, ככה שכל סטודנט יפגוש אותי בכל סמסטר 2 פעמים בטוח, ולפעמים גם 3 פעמים. אבל זה, זאת אומרת, יום שני מ-2 עד 4 זה השיעור פרקטיקום, עוד פעם, אני כאילו, אם לא יחולו שינויים. נכון לעכשיו. הם יהיו קורסים אחרים? זהו. מה זה? לא. במקביל הם יהיו קורסים אחרים? כן, או אם אני עכשיו לבניית מערכת? כן, במקביל לשיעור פרקטיקום יש, אבל במקביל לשיעור פרקטיקום, אני לא זוכרת את המערכת כרגע, ואני לא מפרסמת אותה כי היא עוד לא סופית, אבל מה יש במקביל לפרקטיקום, בסמסטר אחד יש גם במקביל לפורום באמת, אז זה גם במקביל למחקר פעולה, ובדרך כלל מה שאנחנו עושים, זה יש עוד שיעור שניתן בין 6 ל-8 ביום שני, ואז כשאין פורום ואין מחקר פעולה, אז מקדימים את השעות שלו. אפשר לשאול כללית על המערכת או לשאול את זה בסוף? בסוף, אם אני אזכור בעל-פה פרטים. ולקורסי חובה יהיו בבוקר שלא יתשלשו. הקורסי חובה, אלה שהיו ביום רביעי עוברים ביום שני, אלה שביום שני עוברים ביום רביעי. אנחנו בדרך כלל עושים את זה. אז חינוך השלום יהיה ביום שני? בבוקר. זאת אומרת, מניעה ומניעת אלימות יהיו ביום רביעי, וקונפליקט ופיוס יהיה ביום רביעי. קונפליקט ופיוס הוא שנתי. שנתי, אבל הוא יהיה ביום רביעי. לא, זאת אומרת שאי אפשר לקחת יום בשבוע צריך שבועיים. למה? לא, היא ביום אחד. והפרקטיקום שנתי. כן, אבל... רגע, השאלה הפרקטיקום זה שנתי. גם יוני, גם קבוצתי. כן, כן. בסדר, כאילו... אז אני גם על השאלה. בסדר, אני מחלקת לכם עכשיו את הארגונים. קחו גם למי שלא נמצא, וקולינה, אם את דואגת לפייסבוק הקבוצתי, תעשי לי תזכורת, אני אשלח לך פשוט קובץ, תעלי גם את הקובץ. מי שמעמיד לעשות את זה בשנה, רק את הפרקטיקום, בשנה השלישית. מתוך זה שיכול שעכשיו... תשמעי, היו לנו עכשיו יומיים, זה ברור, ומי שיש לו בעיה על זה... אנחנו אומרים כל הזמן, עכשיו, אני לא רוצה להיכנס כי יש כאן גם עניינים כלכליים. רק את הפרקטיקום לדחות לשנה השלישית, זה ממש לא משתלם כלכלית. זה הדבר היחיד שאני יודעת. כמה כסף אנחנו מפסידים בעבודה? אני לא נכנסת לאף אחד לכיס, אבל את זה אני יודעת לדקלם. טוב, אז... אני רוצה 7. מה? מה? אז... חיגלת בהחקרה? להם צריך להיות עוד רשום איפה זה נמצא. טוב, אני אגיד לכם מה שלא תדעו, אז אני אגיד לכם. אני רוצה איפה זה להתחיל... נמצא גיאוגרפית? אני אגיד לכם. אוקיי. חלק רשומים, חלק פחות, אני אגיד לכם. הפרויקט הראשון שאנחנו מציגים זה פרויקט של התוכנית. אני מאוד מאוד שמחה עליו. הרבה מאוד שנים רצינו לעשות משהו של התוכנית שלנו, וזה לקח לזה הרבה זמן, אבל סוף סוף זה יצא לפועל השנה במין פיילוט כזה שלנו בשיתוף עם עבודה סוציאלית, עם דוקטור אפרת רוס, שהיא ראש התוכנית לכלים יצירתיים וטיפוליים, וטל, יחד עם נועה שהיא דוקטורנטית במחלקה לעבודה סוציאלית, עשו פרויקט של פיילוט של קבוצות נוער, יהודים ובדואים. הם עשו את זה במועצה האזורית רמת נגב.
ומה שאנחנו רוצים לעשות זה אנחנו בעצם רוצים לעלות עם התוכנית הזאת, עם הפרויקט הזה, אנחנו רוצים לעלות מדרגה ולעשות אותו, להגדיל אותו. זאת אומרת, להגדיל אותו. את אותן קבוצות של מפגשים של נוער יהודי ערבי, שזה בערך, כתוב כאן, 6 מפגשים למשך 2-3 כל מפגש, פשוט ליצור יותר קבוצות. פשוט לעשות יותר קבוצות ולהרחיב את המעגל. עכשיו, הקבוצות האלה של ביר הדאג' ורביבים יכולות להמשיך, אבל אנחנו רוצים, אפשר להרחיב את זה גם מעבר לביר הדאג' ורביבים. יש פה אנשים מקושרים הן בצד היהודי והן בצד הבדואי, שיכולים גם לעזור מהבחינה הזאת. אנחנו פתוחים. זאת אומרת, אנחנו למשל יכולים רעת להבים או רעת בני שמעון, אנחנו יכולים בעצמנו לסדר קבוצות, להרים את הדברים, אבל באמת מהבחינה הזאת יש יכולת גמישות למי שמעוניין להצטרף לפרויקט הזה, יש יכולת גמישות מאוד מאוד גדולה. אנחנו מעדיפים, אבל זה לא תנאי, שכל צמד, אנחנו כתבנו כאן שאנחנו בין 2-4 סטודנטים, מעדיפים שאם יש צמד יהודי ובדואית, יהודייה ובדואית, לא משנה באיזה קונסטלציה שלא תהיה, כצמד שרוצה לעבוד ביחד, מה טוב. אבל כמו שאמרתי, זה לא תנאי, זה לא תנאי לעניין. מי שידריך את הפרויקט הספציפי הזה זו אותה דוקטורנטית, שעובדת סוציאלית ועובדת קהילתית. אנחנו כבר 100 שנה, היו לנו פרויקטים אחרים עם רמת נגב, זאת אומרת, יש לנו קשר עם המועצות, וגם, עוד פעם, גם אם נרחיב את היריעה, וזה לא יהיה רק רמת נגב, אנחנו בפירוש נוכל ליצור את הקשרים המתאימים גם במקומות האחרים. מי שיש לו אותם מובנים ביתה מהבית, גם טוב, מצוין. שאלות? אני יכולה להגיד לכם רק ככה, מתוך החוויה שלי, אני עזרתי בארגון של הקבוצה הזאת ברמת נגב, וזה היה, זה לא היה, זה עדיין סופר סופר מעניין. אז מי שיש לו ככה חשק להתעסק עם הנושא הזה של החיבור בין יהודים ובדואים, העולם הזה של הדרום, על כל המורכבויות שלו, זאת הזדמנות בהחלט לעשות את זה, וגם לעשות משהו שבו אתם משתתפים בפועל, זאת אומרת, או מנחים קבוצה, או עוזרים בהנחיית קבוצה. מי שבא לו באמת לעבוד עם נוער, שזה מדבר אליו, גם אני חושבת שמי שיעשה את זה ירוויח מאוד, כי כל העניין של כלים טיפוליים ויצירתיים, נכון שזה לא הנושא שלנו, מי שבא לו להיחשף לעולם הזה, כי חלק מהקבוצות משתמשים בכלים האלה כגשר על השפה. חלק מבני הנוער לא דוברים את השפה הבדואים, לא דוברים את השפה העברית כמו שצריך, היהודים בוודאי לא דוברים את הערבית כמו שצריך, לדיאלוג ברמה גבוהה, והכלים היצירתיים והאמנותיים מהווים גשר מאוד מאוד משמעותי. אז אנחנו מאוד מתלהבות מהפרויקט הזה. זה גם משהו שאתם תקבלו עליו הכשרה, זאת אומרת, אנחנו לא מצפים שאתם תהיו מטפלים באמנות במיידי. ממש. חלק מהעניין זה שתקבלו הכשרה איך באמת לבנות ולעזור בהנחיית הקבוצות האלה. ומנחה חייב להיות בדואי שיכול דובר ערבית? זהו, אם יהיו לנו מנחים סטודנטים בדואים, אז אנחנו נעזר בהם, ואם לא, אז אנחנו נגייס את המנחים הבדואים מהקהילות שלהם. זה לא חוב, זה לא... לא, כדאי שזה לא רק שפה, זה הרבה יותר עמוק מרק שפה. כן. יש לי שאלה לא ספציפית לגבי התוכנית הזאת, אבל הבחירה או ההחלטה אם העבודה היא נעשית מולך או מול טל, זה לפי סוג המחקר אותו אני עושה? לא, מולי לא עושים שום מחקר. מולי עושים מחקר, מי שכותב תזה עושה מחקר מולי. אז כל ההתנהלות היא בעצם מולי? לא, כל ההתנהלות המחקרית מולי. אנחנו קצת בלבלנו כאן עכשיו, משום שאורנה הייתה אמורה, לא, אורנה מציגה את הפרקטיקום, ואני מציגה מעשית מולה. בדיוק, או מול יעל, העבודה המעשית או מולי או מול יעל. וזה תלוי פרויקטים, זה מולך או מול יעל? אנחנו מחליטות בינינו ובין עצמנו, כל שנה אנחנו משנות. אני התערבתי ואני אתערב רק בפרויקט הזה, משום שזה פרויקט שאני אישית יזמתי ומעורבת בו בהבניית. אבל מעכשיו אני לא אומר שום דבר יותר. היא כמו איש הקשר, אני לא רוצה לדבר איתך כי לא היא תהיה איש הקשר, אבל היא...
אני יכולה להגיד, אני רוצה להגיד לגבי התוכנית הזאת, אני עשיתי קורס טיפול באמנות, באוכלוסיות יוצאי אפרת, ומי שיש לו את האפשרות להגיע למקומות האלה, זה פשוט היה מדהים. באמת חוויה, עשינו את זה קבוצתי, וזאת החוויה מדהימה. באמת אני חושבת שמקבלים פה בונוס שהוא מעבר רק לפרקטיקום בניהולי של סכסוכים. טוב, אז חוץ מהפרויקט הזה שאני ממש מקווה שיהיו לנו 4 סטודנטים, ויותר מלייחצן אותו ככה לא הייתי יכולה לעשות. העמותה הבאה שנדבר עליה היא עמותת מורשתנו. זאת עמותה חדשה שיצרנו את הקשר. הם בעיקר מתעסקים באוכלוסייה הרוסית, והם רוצים דוברי רוסית. אני לא יודעת כמה מכם דוברי רוסית, ברור לי שפולינה דוברת רוסית, אבל לא יודעת אם יש פה עוד. ליאת דוברת רוסית גם? ליאת, אז את גם יכולה. חייבים ברוסית. אני במקרה מכיר את העמותה הזאת וגם את אדי. צריכים דוברי רוסית כי בגלל אופי הפרויקטים, כדי להיות מעורבים בפרויקטים הספציפיים האלה, חייבים להבין את השפה הרוסית על בוריה, כי אם מסתכלים פה ורואים שהסטודנט צריך לחשוף בתקשורת הרוסית, בין היתר כל מיני אירועים גזעניים, מי שלא דובר רוסית פשוט זה מבוזבז. אז זאת כן עמותה שעובדת ככה בקידום צדק חברתי, בעניין של תהליך השלום, זה שני פרויקטים שונים, שאחד באמת יותר חשיפה של מקרים של גזענות ויצירה של דוח, וליצור איזושהי השפעה דרך הדוח הזה, והדבר השני שהם הציעו לנו זה איזשהו תהליך של שינוי עמדות של דוברי רוסית כלפי תהליך השלום והסכסוך הישראלי-פלסטיני, ששוב גם זה בדיאלוג עם האוכלוסייה. אני רואה פה צחוקים. למה? חסר סיכוי? נאיבי? מה? פשוט לאט מתעניין לכם בתהליך. אוקיי. אז שוב, זה עזרה בתכנון, ארגון אירועים לדוברי רוסית, חיזוק חיבורים עם ארגונים, חלק בפעילות. זה כן פרויקטים שמצריכים ידע משמעותי בשפה הרוסית. מזח, זה הארגון השלישי, מרכז זכויות חברתיות בסדרות. זה ארגון שהשנה מי שעושה את הפרקטיקום בו זה איתן קנז. אם אתם רוצים, אתם יכולים לדבר איתו, גם לשמוע ממנו. איתן, הוא משנה ב' זה... הוא הצלם, הוא בכל מיני אירועים אוהבים מצלמה כזאת. הוא בבית מדרש? בכל מקרה... יש להם איזה... הם פתחו את זה במכללת צרפתית. נכון, נכון. אני מכיר את זה כי קידמנו, זה מאוד מאוד מעניין. נכון, ויש אפשרות לעבוד, כל הרעיון זה קידום זכויות של כל מיני נפגעי פעולות של אלימות פוליטית, פעולות איבה. ומעבר לזה שרוצים לבנות שם קבוצת פעילים ועבודה אקדמית של נייר עמדה, הרבה מזה זה באמת לאתר את הנפגעים ולראות מה הצרכים שלהם ולקדם אותם. עכשיו אפשר לעשות את זה מבחינת מקום גם בסדרות ועוטף עזה, אבל גם באזור שלנו של באר שבע, בפירוש הם פתוחים להגדיל את מרחב היריעה שלהם מבחינת אבל לסדרות הם צריכים 2 סטודנטים. לא, זה לא לסדרות, הם בסך הכל, הארגונים אומרים לנו כמה סטודנטים אנחנו יכולים לקלוט. אז הם יכולים עד 2 סטודנטים, גם יהיה להם סטודנט אחד, אז הוא יעבוד הסטודנט הזה לבד. עוד פרויקט חדש, אומנם עם שתיל אנחנו בקשר מאז שהתחיל הפרקטיקום, אבל הפרויקט הספציפי הזה, ויש את הקשר הזאת, שאנחנו מאוד מאוד שמחים עליה, גילי ברוך. מה? גילי כאן? לא? דוקטורנטית גילי? לא, זאת לא היא. היא גם סיימה פה דוקטורט, גילי ברוך, אבל לא בתוכנית כאן בבן גוריון, אבל היא עובדת בשתיל כבר הרבה מאוד שנים, והפרויקט זה מיזם חדש שהיא בשלבים של הבנייתו, שזה כלכלה מקומית מקיימת, זו תוכנית בינלאומית לפיתוח ויישום תפיסת הכלכלה המקומית המקיימת.
ובעצם כרגע היא בבנייה של התוכנית, אבל היא כן מוכנה לקחת בין סטודנט אחד ושניים, כשהם יהיו אחראים על פיתוח הידע והטמעה שלו, על ליווי מיזמים ויוזמות מחוללי שינוי וקידום מדיניות תועלת לכלכלה מקומית מקיימת. התוכנית הזאת דורשת ידע קודם בכלכלה או הכשרה מסוימת? היא לא אמרה לנו שצריך משהו קודם. מי שאמר, כלומר, כשיש, אז הם בדרך כלל אומרים, היא לא אמרה. עד כמה שאני מכירה אותה, גם היא אוקיי. כן, אתה גם מורה בשם. עשיתי את הקורס בכלכלה. זה מעניין, מומלץ. עוד פרויקט, מכל זה אתם צריכים לבחור אחד. זאת אומרת, בסוף צריכים לבחור 3, בסוף תשובצו לאחד. עוד... כל הקורסים אומרים מעניינים, אני יודעת איך אנחנו יכולים להספיק את כל הקורסים בתואר הזה. פרויקט נוסף שאנחנו עובדים איתו כבר מאז שקם הפרקטיקום, זה הבתים החמים לנערות בסיכון. יש בתים שמפוזרים בכל אזור הדרום, יש פה רשימה של בתים חמים, הן יהודים והן ערבים, אפשר להשתלב גם פה וגם פה. זה פתוח גם לבנים, לא רק לבנות, זאת אומרת, אומרים נערות בסיכון, אנשים חושבים אולי זה לא יהיה פתוח לגברים, אבל היו לנו גברים שעבדו בבתים החמים בהצלחה מאוד מאוד גדולה, אבל זה צריך להיות מישהו שזה בנשמתו והוא מאוד מאוד רוצה את זה. באופן עקרוני, זה יחסית הם מקומות מאוד מאוד מסודרים ומאורגנים ומובנים מהבחינה הזאת, שבתחילת השנה קובעים יום ושעה, ובאים ביום ובשעה, ואתם די אוטונומיים לבנות את התוכנית שלכם לפי מה שהבנות רוצות, לפי החיבור שלכם עם הבנות. באמת, היו שם מיזמים בבתים החמים, יוצאים מן הכלל, כאילו... אין פה הגבלה של סטודנטים? מה? אין פה הגבלה של סטודנטים? אני לא מגבילה, כי בכל בית חם יכולה להיות משובצת סטודנטית. אז זאת אומרת, אם דווקא כולם ירצו באותו מקום, נצטרך לעשות עם זה משהו. אבל בכל בית חם יכולה להיות משובצת סטודנטית. גלי הייתה בשדרות, היו ורד או הדס, אחת משתיהן הייתה באופקים. בבאר שבע היו לנו סטודנטיות, ברהט, כשזה קם, בלקיה עוד לא היה. זאת אומרת, הבתים החמים והערביים קמו, מתפתחים מאוד מאוד מהר, אבל זה ממש עניין של השנים האחרונות. אבל את ההכוונה... ההכוונה בדרך כלל, תראי, כתוב פה אשת קשר עדי עטיה, שהיא אחראית על כל הבתים החמים בדרום. היא לא זו שמלווה אתכם ביום יום. מי שמלווה אתכם ביום יום, בכל בית חם יש עובדת סוציאלית. והעובדת הסוציאלית היא המלווה שלכם בבית עצמו. עכשיו, לפעמים הן יותר ותיקות, לפעמים הן יותר חדשות, זה נורא תלוי, אבל זה, אתם עומדות בקשר לא מול, רק בתחילת הדרך מולדים. מאוד מאוד מהר הקשר עובר להיות פרטני מול הבית שאליו אתם משובצים, שאליו הסטודנט משובצים. כמה נערות יש בכל בית? זה משתנה. אפילו באותה שנה זה יכול מאוד מאוד להשתנה. ואפשר להגיד שמגשת 4 שעות כל פעם אפשר לפצל. כן. זה מאוד, מהבחינה הזאת זה מאוד גמיש. שוב, אם יש את הקשר עם העובדת הסוציאלית, כי לפעמים יש בתים שיש להם סדר יום מאוד מאוד מובנה, אז צריך להתגמש מול העובדת הסוציאלית. אבל מתחלק, בדרך כלל זה לא בעייתי. ואם יצאו גם כל המקומות כל המקומות זה הכל רלוונטי, כלומר זה רלוונטי מעכשיו. אנחנו גם מקומות שאנחנו איתם בקשר, לפני הפגישה היום הייתי איתם עוד פעם בקשר. אז זה צער. בית חם זה מסגרת שהיא אחר צהריים ערב? אחר צהריים ערב, כן. מסגרת של אחר צהריים ערב. הבנות מסיימות את יום הלימודים, בדרך כלל מקבלות שם ארוחה חמה. עכשיו לבוא עם הילדים. אימון להורות, שהם הראו שלא יהיה כדאי להיכנס להיריון כל כך מהר. זה לא בהכרח בנות שהן... זה דווקא מבחינת, הרי אם אני אדבר על הרצף... כתוב חינוך מיני ושזה... לא, כי זה הדברים שעשו, אבל דווקא מבחינת הרצף, אם אני מדברת על רצף של נערות בסיכון, אלה נערות בסיכון בצורה הרבה יותר רכה. זאת אומרת שתפסו אותה ממש סיכון לה. ממש בקצה הרצף החיובי, בוא נגיד ככה, שדואגים
הם יידרדרו, ואז דקה לפני כן מכניסים אותם ונותנים להם את כל הכלים להתמודד, וזה לא המקלט לנערות שנדבר גם עליו, זה שבוע על הקצה הרצף. אורנה, שאלה טכנית קצת, מבחינת הגעות, זאת אומרת, אם אני עושה פרקטיקום בבאר שבע או לא משנה איפה, זה משהו שאני מממנת לעצמי כנסיעות? כן, לצערי הרב אין לנו דרך לממן את זה. וואו, אוקיי, זה שיקול. נכון, אני לא אומרת שלא. כן, כן. גם בגלל זה אנחנו מציעים באמת במגוון מקומות ובמגוון שלפעמים, אני לא יודעת אם יש פה מישהו, אבל אנשים שיותר קרובים למרכז, בגלל... רציתי לשאול. אבל את עוברת דרומה, לא? או שאת עוברת חזרה? הם בנדודים. עיר ללא אלימות. זה האופציה בשבילך וגם למרכז. עיר ללא אלימות, מה זה? אמרת, עיר ללא אלימות, בכל מקום. בכל מקום בארץ היום, כמעט ואין מקום בארץ שלא, וגם כאן זה לא מוגבל. דוקטור ימית אלפסי, היא הייתה גם מרצה בתוכנית, נתנה את השיעור במניעת אלימות. כן. חגית ויצה. לא, אבל ימית, אני הבאתי אותה כשאני כנס, אז הבאתי אותה. בקיצור, היא המנהלת המקצועית של עיר ללא אלימות. הם עוסקים בהרבה מאוד דברים. היא ככה פירטה פה 2 פרויקטים של השתתפות תושבים במאמץ למניעת פשיעה וקירור נקודות חמות בכלים קהילתיים, שזה ממש משהו חדש. ובעצם היא לא נקטה בשמות יישובים, כי היא אמרה לי, אנחנו כבר נמצאים היום כמעט בכל יישוב. בכל יישוב שהם קיימים, אתם יכולים לתקתק באינטרנט עיר ללא אלימות, תראו את רשימת היישובים. בכל היישובים שהם נמצאים, היא מוכנה לקבל סטודנטים. שוב, כמו בבית החם, גם אצל ימית, זה לא היא שתהיה אשת הקשר שלכם, היא תהיה אשת הקשר הראשונית, היא תחבר אתכם עם המנהל עיר ללא אלימות של אותו מקום, ויחד איתו תבנו פרויקטים כמו שבכיוון לדברים האלה, אבל יש גם גמישות, יכול להיות שתגיעו, ועד שתגיעו יהיו דברים יותר בוערים. זה לא, זה שזה כתוב פה, זה לא אומר שזה בדיוק מה שיהיה. יהיה אפשר, אם יהיו פרויקטים אחרים שיעניינו אתכם, וגם המקום ירצה, יהיה אפשר להיות גמישים. מרכז חינוך לאפילפסיה במרכז הרפואי סורוקה. אגב, בעיר ללא אלימות השנה יש לנו כמה סטודנטים שעושים, גם חגית ושרית עושות את הפרקטיקום שלהם, אם אתם מכירים, וגם מה? גלית צור בדימונה וציפי אמרמן באשדוד. שציפי אמרמן עושה משהו קצת אחר, כי זה... מה זה? יש גם, כן, כן. אני לא פירטתי פה, היא אמרה לי, תכתבו בעיר ללא אלימות, תצא לכם רשימת יישובים. איפה שיש, אני מוכנה לשבת סטודנט. המרכז חינוך לאפילפסיה במרכז הרפואי סורוקה, שמתעסק בהפצת הידע על האפילפסיה והפחתת סטיגמטיות, במיוחד בחברות סגורות קולקטיביסטיות. זה נחשב מחלה מאוד קשה ולא מדוברת, מתאבק, אבל גם בחברתנו עדיין יש סטיגמות מאוד קשות על הנושא הזה, ואתם תסייעו גם בהפחתת הסטיגמות האלה, הפצת ידע, ארגון וכל מיני פעילויות שהם מתעסקים בהן. ושוב, גם כאן, כמו בהרבה, אני מאמינה מאוד שבתחילת השנה, זאת אומרת, הדברים האלה כתובים, ויש פרויקט מאוד מובנה ומוגמר, אבל אני כן מאמינה שכשתבואו בתחילת השנה, תעשו היכרות עם הארגון לעומק, אם תבואו עם רעיון חדש ותציגו אותו, ויהיה מספיק כלים בארגון להתמודד עם פרויקט חדש, אני מאמינה שחלק מהמקומות יהיו פתוחים גם לשמוע דברים חדשים. עוד פעם, אני כן חלק מהמקומות. עוד עמותה שאנחנו עובדים איתה גם כבר הרבה שנים, גם מי שמנהלת את העמותה סיימה פה בשנת הלימודים הקודמת ללמוד את התואר השני שלה, בילה גבעון. היא עמותה שמתעסקת בעניינים של איכות סביבה, כל מה שקשור לקונפליקטים באיכות סביבה. דווקא השנה אין אף סטודנט, אבל בשנים קודמות היו אי אלו, והיא הציעה כמה פרויקטים. פרויקט אחד
זה הפורומים לאחריות סביבתית בתעשייה כמניע לשינוי בקרב התעשייה. זה פורומים שמנהלי מפעלים יושבים יחד עם ארגונים ירוקים ומגיעים לידי הסכמות בכל העניין הזה, פחות זיהום, יותר קידום של איכות סביבה. כל מי שמתעניין בתחום של איכות סביבה, זה יכול להיות לו אופציה. פרויקט אחר שהם הציעו זה הפרדת פסולת במקור בשכונות באר שבע, שינוי הרגלים בקרב תושבים, שזה גם מעורבות ושיתוף תוך בחינה והפנמת הפרדת פסולת. זה גם, אני חושבת, גם בקרב ילדים, גם בנוער וגם במבוגרים. זה פרויקט שהוא כבר רץ, ואתם תשתלבו לתוכו ותעצימו אותו. עוד פרויקט שעוסק באוכלוסייה הבדואית בדרום, לדעתי הוא פרויקט מקסים, מוזיקה כגשר שפתי בין תרבותי אצל ילדים ומחנכים. זה איזשהן נשים שעוסקות במוזיקה שמצאו שבקרב האוכלוסייה הערבית בכלל במדינת ישראל והערבית בדרום בפרט, אין להם שירים של עצמם, ומוזיקה ושירים זה דבר מאוד מאוד חשוב מבחינה התפתחותית. אז מה שהם עושים זה הם משאילים שירים תתקנו אותי אם אני טועה, אבל זה מה שהיא סיפרה לי, הם משאילים שירים מהמדינות הקרובות, ואז זה לא בהכרח מתאים תרבותית, זה לא בהכרח מתאים לסביבה, או שהם לוקחים שירים של מבוגרים ונותנים אותם לצעירים, כאילו עושים כל מיני, או לוקחים שירים יהודים ומתרגמים אותם. בקיצור, מה שהם מצאו זה שזה לא מתאים, זאת אומרת שצריך לפתח מוזיקה ייחודית לתרבות הערבית במדינת ישראל ובדרום, והן מציעות גם, כאילו יש להם את הפרויקט הזה, הן רוצות להחדיר את המוזיקה הזאת שהן יוצרות לתוך, והן מוכנות לקלוט בין 2-4 סטודנטים. זה באזור בכפרים באזור הדרום. גם, שוב, זה יהיה... צריך דוברי ערבית? חייב דוברי ערבית. כי את חייבת, איך תחדיר למוזיקה הערבית? אבל אני מכירה את כל השירים שלה. זה בדיוק מה. עידית סולקין היא מדהימה, זאת אומרת, היא עושה תוכניות לילדים. אז אני, כאילו עוד היום בבוקר פתאום נפל לי האסימון, אמרתי, רגע, אני באה ואני מציגה, אבל נראה לי שלא הגיוני שאפשר לעשות את זה רק עם עברית. נכון, צריך אחד ואחד, לא? לא, לא רוצים להחדיר את השירים, בדיוק מה שהיא לא רוצה לעשות, לתרגם את השירים העבריים. היא רוצה שירים ייחודיים לאוכלוסייה הזאת, היא אומרת שזה לא תמיד רלוונטי התרגומים האלה. בקיצור, היא רוצה דוברי ערבית. בוודאות רק דוברי ערבית. כן, זה מה שהיא. חבל. זאת אומרת, צריך להיות דוברים. אותו אדם צריך להיות גם להכיר עברית וגם להכיר ערבית. הוא לא צריך לדעת. אגב, ליאת, זה כנראה שהבן אדם שאת מדברת עליו, שדובר עברית וערבית, אבל הוא לא יכול להגיד. ואי אפשר לבדוק איתה, נגיד, אם... אני בדקתי איתה הבוקר. נשמע מדהים. והפרויקט האחרון, זה גם מרכז הגישור בבאר שבע. מרכז הגישור הקהילתי בבאר שבע, שגם השנה יש לנו שם סטודנטים. אנחנו בשנה הבאה מוכנים לקלוט רק סטודנט אחד. והפרויקט ספציפי שעליו אנחנו מדברים, זה באמת בניית ועדי בתים ובתים משותפים שיש להם ידע שיש שם קונפליקטים, שיש שם בעיות, ובעצם התפקיד של הסטודנט יהיה לקדם הסכמות בבתים משותפים, שזה בעצם מקדם ועדי בתים. שאלות? פורום משפחות שכולות, כל מיני... היה וסיימנו. למרות שנראה המבט הרוסים הזאת, אבל יש לנו מרכז גישור בערד, ודיברתי עם המנהלת, עם שרון, והיא אמרה שכן אפשר לעשות שם פרקטיקום. נכון, זאת אומרת, אני חייבת להגיד, במרכז הגישור בערד לא הייתי איתה בקשר השנה, אבל אני יכולה ליצור עם שרון קשר. אם מכל הדברים האלה לא מצאת, אז אני מוכנה. פשוט ערד זה קרוב. כן, בסדר, כן, אין בעיה. דווקא מרכז הגישור בערד אין. כן.
כן. משהו היפותטי. שרון, מהרחובות הפנימיים, היא עוסקת בחיי של קבוצות הרי, של יהודים וערבים. השאלה אם אי אפשר ליצור איתה איזשהו... לא. במרכז שלה אי אפשר? באופן עקרוני, מה שהצגנו פה היום, אני חושבת שזה מאוד עשיר, מאוד מגוון, כולל באמת מגוון רחב של תחומי עניין שכל אחד יכול. ומרכז הגישור בערד באמת כאילו זה מקרי שלא יצרתי את הקשר, זה כאילו ברח לי, זה לא מקוון. זה גם, זה מאוד נכון, אני מסכימה, אין לי בעיה, זה פשוט פרח. עוד שאלות? אפשר לכוון אם בכלל רוצים את הפרקטיקום, זאת אומרת, אני שמחה לראות צפי למערכת לשנה הבאה, ואז לראות מה הכמות בנושאים שאני יכולה לקחת שנה הבאה, כמה נשאר לי לשנה שלישית, ואז בהתאם לזה איפה אני לוקחת פרקטיקום בשנה או שנה הבאה. כן, זה היקף שעות מאוד גדול. נכון, הפרקטיקום דורש הרבה מאוד, אני מסכימה, ואני חושבת שכאילו מפנים לו את הזמן הראוי, גם נהנים יותר, וגם כמובן עושים את זה יותר טוב. למה אנחנו עוד לא מפרסמים מערכת? אפילו נכתוב את זה שזה בערבון מוגבל. כן, אבל שגם לתכנן. בגלל שאני מתכוונת יום בשבוע, ואני גם צריכה להביא למקום העבודה שלי איזה יום שאני לוקחת. הפרקטיקום זה תלוי בכמה קורסים אני אוכל לקחת לשנה הבאה, ומה אני אוכל לשנה שלישית. נשתדל לעשות את זה ממש בקרוב, את העניין הזה של הפרסום השנה. אוקיי, אז אפשר עכשיו לרשום עדיפות אפשר לרשום עדיפות. עוד פעם, כמו שאני אמרתי, אני אדגיש את זה. באופן עקרוני, אני רוצה שתגישו לי את העדיפויות עד ה-17/6. מי שיגיש אחר כך, אז שוב, נורא תלוי, אם עדיין המקומות יהיו פנויים, המערכת תפורסם לפני. המערכת תפורסם לפני. בתוכנית ניהול בסכסוכים, גם מגיעה בבאר שבע. ראיתי פה כמה יושבים הקבוצות האלה, תראי, הקבוצות האלה צריכות להיות קבוצות סמוכות, צריך למצוא כפרים בדואים סמוכים בבאר שבע, ובדרך כלל הרעיון שלנו זה לעשות את זה פעם אצל הקבוצה הזאת, וחלק מהדברים הם בנפרד, אבל חלק מהדברים הם משותפים, והרעיון פעם פה ופעם. רציתי גם עוד משהו להגיד לכם, אני חושבת שככה, מבחינת מהניסיון שלנו, לא כל כך כדאי לכם למרוח את התואר בהרבה זמן. זאת אומרת, אם אתם יכולים, אני פשוט יודעת, יש כמה סטודנטים כזה שנה ג' שעושים רק פרקטיקום, אז מאוד מקשה עליהם, הם פחות באים, הם צריכים לבוא במיוחד ל... זה נכון, אבל יש בעיה שאני מתמודד איתה עכשיו, קושי רב מאוד. יש לנו קריירה ועבודה, גם המפגש הזה הספציפי, במחילה כמובן מכבודכם, זה היה לי טירוף שלם וויכוחים וריבים שלמים כדי להזיז גישה פה ולהזיז גישה שם, על מנת להגיע לזה. צריך להבין, זה איזשהו שלב של החיים שלנו שהוא קצת יותר... אני רוצה להגיד לכם משהו, זאת אומרת, א', ברור לי שלכל אחד כאן יש גם קריירה, חלקכם גם אנשי משפחה, זאת אומרת, אנחנו איפשהו גם שלישים או רביעים בתור בדרך, וזה בסדר גמור, זה אך טבעי. צריך לקחת בחשבון שהפרקטיקום כן דורש, מצד שני, תעשו באמת שיקול טוב אם אתם באמת צריכים שנה שלישית מלאה נוספת. אני דואגת לכם, זה באמת לא מאוד משנה לי. אבל תעשו חשבון אם דווקא את הפרקטיקום אתם רוצים לדחות, או שאולי קורסים, ואז את מספיק לכם סמסטר אחד ואתם חוסכים פה. זאת אומרת, באמת אני אומרת, תעשו שיקול. הגישור למשל נשאר ביום רביעי? הגישור נשאר ביום רביעי. הוא יהיה גם עוד שנתיים? מה? הוא יהיה גם עוד שנתיים? הוא יישאר ביום רביעי לנצח. לא, הוא יתקיים בעוד שנתיים. הוא כל שנה מתקיים, וכל שנה הוא מתקיים בשעות האלה. אורנה. זאת אומרת, לפעמים סמסטר א' ולפעמים סמסטר ב', למשל אם אני זוכרת, נכון את המערכת, בשנה הבאה הוא יהיה בסמסטר ב' ולא בסמסטר א'. הגישור גם עכשיו בסמסטר ב'. אז אולי שנה הבאה הפך, לא זוכרת להגיד. אבל זה ימי רביעי, אבל זה ימי רביעי בין 2 ל-6. וגם יש הרבה גמישות בתוך הפרקטיקום. זאת אומרת,
כשאתם נכנסים לעבוד, אז לא. זה לא שיש אולי... אבל תלוי, זה מאוד תלוי, וזה מאוד נזהרת בזה, כי זה באמת, כאילו להגיד, לדבר, ולזה יש את הפגישה המקדימה עם אנשי הקשר. בחלק מהמקומות זה מאוד גמיש, בחלק מהמקומות זה ממש לא גמיש. אפשר בגיוס גם ביום שני? לא, השנה הוא היה ביום שני, אנחנו בדרך כלל עושים את זה. לא, שגם חינוך בשלום, גם תפסיק. כן, נכון, זה יום שני. אורנה, העבודה בחלק המעשי בפרקטיקה יכול להיעשות גם בשעות הבוקר וגם בשעות אחר הצהריים? מתי שאתם מגיעים, למשל בית חם, אין לך עם מי לעבוד בבוקר, מבינה? או למשל, אם כבר נדבר על המרכז גישור בבאר שבע, אם אנחנו מדברים על פרויקט הזה של בניית הסכמות, זה דברים שאת הולכת, את צריכה להיות בשטח, את הולכת לבתים, אם את תדפקי בבוקר בבתים, סביר להניח ש90% לא יהיו שם. עכשיו, יש פרויקטים במהותם, שהם פרויקטים של אחר הצהריים, שאין מה לעשות. יש פרויקטים שזה, למשל, רגע, מה, לא דיברתי על המקלט לנערות, איך הוא מתחלק? לא, הוא כתוב למעלה, דילגת לנו, כתוב קצרה למעלה. אוקיי, אז מקלט לנערות, הם בדרך כלל מעדיפים בבוקר. זה נורא תלוי בארגון השעות והזמנים. יש כאלה שזה באמת לא משנה. יש כאלה שזה לא משנה. יש כאלה שזה בתקופות. יש כאלה שזה בתקופות, למשל אני חושבת המרכז חינוך לאפילפסיה. לפעמים זה לא יהיה משנה. פר פרויקט הם ירצו כן אחר הצהריים. זה מאוד דינמי ומשתנה. עוד שאלות? איך אפשר לדעת באמת, נגיד, סתם לדוגמה, מרכז זכויות בסדרות, מרכז זכויות, איך אפשר לדעת אם זה בוקר, ערב, מה... במילים אחרות, אפשר ליצור איתם קשר? לא, אי אפשר ליצור איתם קשר רק אחרי זה, כי זה, אי אפשר שם, כל אחד תתקשר עם השאלות שלו. לא, זה גם אם רוצים קודם לכם, מצופים הרי להחזיר תשובה עוד אני חושבת, נכון, אבל יש לכם פה את המידע הבסיסי שאתם צריכים כדי שהוא מספיק. עכשיו, אם זה לא כתוב במפורש, אז סביר להניח שהדברים הם יותר גמישים. זאת אומרת שיש לפעמים, אם העבודה, תראי, כתוב שיש פה כל מיני דברים. אז חלק מהעבודה, עבודת ניירת, יכולה לעשות בבוקר, סביר להניח. אבל אם את צריכה לפגוש אנשים ולדבר איתם ולבדוק איתם, סביר להניח שגם הם עובדים והם לא יוכלו בשעות הבוקר. אוקיי, ולדעת נגיד יותר פרטים, את יודעת את כל הפרטים או שרק לחכות? נגיד אם זה לעבוד שם במרכזי החוסן, שכתוב יחוו עבודה, זה במרכזי חוסן? איפה כתוב לך במרכז חוסן? הסטודנט יחוו, לא, אני שואלת, הסטודנט זה לא מרכז החוסן, זה לא מרכז החוסן, לא, ממש לא. זה מרכז אחר שהוא פועל בעניין של קידום זכויות. הוא לא באינטרנט, נגיד, אפשר לקבל. בוודאי שבאינטרנט אתם יכולים. אוקיי, שלא יש הסטודנט בשנה שעברה, נגיד זה נקרא איתן. למישהו יש את הטלפון של איתן? כן. עוד שאלות? אם לא, שיהיה בהצלחה. גלי. אני צריכה את הטלפון של איתן או של גלי? גלי, אין לי.